הנה ברוך השם, זכינו שבת כי תצא למלחמה על אויביך, אותנו השם אלוהיך בידיך. ועכשיו אנחנו בעזרת השם פרשת כי תבוא היום. עכשיו בערב זה יוד ג' באלול, פטירת מורנו ורבנו, ראש כל בני הגולה, המאיר לארץ ולדרים עליה, רבנו יוסף חיים, בעל הבן איש חי, זכותו יגן עלינו ועליכם. אז בעזרת השם, היום נקדיש חלק חזק על רבי יוסף חיים בעזרת השם. דבר ראשון, דבר פלא פלאות, הנה סיימנו פרשת כי תצא שבת קודש. כי תצא, מה אמרנו? זכור את אשר עשה לך עמלק, תמחה את זכר עמלק. מי זה עמלק? זה עצר הרע. הוא לא נותן לבן אדם לעבוד את השם. איך אמרו רבותינו? צא ילחם בעמלק. תחבר את המילה מחר, מחר. כל פעם אומר לך, אתה אומר, בא לעשות איזה דברים טובים, מצוות, רוצה ללמוד תורה, אומר, תתחיל ממחר. צא ילחם בעמלק מחר, כל פעם מחר, אין מחר. אללה, היום, אין מחר. ואז מי יכלה והיה כי תבוא אל הארץ? אין והיה, אלא לשור שמחה. אם אחינו את זכר עמלק מן העולם, את היצר הרע, אז בהיה כי תבוא אל הארץ. יש שמחה. גם בהיה אותיות הוויה. אין השם שלם, ואין הכיסא שלם, עד שימחה שמו של עמלק מן העולם. ברגע שמחינו שמו של עמלק, שם הוויה שלם. כי יד על כסייה, נלחמה להשם בעמלק. אז זה בהיה כי תבוא אל הארץ. אבל בכל זאת, עדיין, איך בהיה כי תבוא אל הארץ זה לעשות שמחה? עדיין, בפרשה הזאת צח כללות. צח כללות ואין אחריהם שום נחמה. כמו שמובא בזוהר החדש כי תבוא. מפחיד. זה לעשות שמחה? אומר כן. למה? אתם יודעים, כשאדם עושה תשובה, כל העוונות שלו נהפכים לזכויות. כל הזדונות נהפכים. הוא עושה תשובה חזק, באהבה, מלב שלם. איך כתוב? ויהפוך השם אלוהיך לך את הכללה לברכה, כי יאהב לך השם אלוהיך. אז עכשיו היה בעל עוונות, היה בתוך כללה. עכשיו, כשהוא הופך, וגם אם אתה תקרא את הכללות מהסוף להתחלה, זה ברכות. רבנו הארי אומר, כל הכללות זה ברכות. אם תמלא אותם באותיות, יהיה ברכות. ולכן, אז אם זה יהפוך השם אלוהיך לך את הכללה לברכה, כל העוונות נהפכים לזכויות. עכשיו, מה קורה? אדם היה בעובר בבנק, היה לו מינוסים, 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 איזה מיליון שקל מינוס. בא למחר, רואה מיליון פלוס, יש לו עכשיו זכות של מיליון. איך זה יכול להיות? כן, כשאדם עושה תשובה, ויהפוך השם אלוהיך לך את הכללה לברכה, אז דונות נהפכות לזכיות. זה כוח מיוחד שהופך את הכל לזכויות. זה הכוח הגדול. איך עושים את זה? על ידי שאדם חוזר באמת בתשובה. תפילה וצדקה ותשובה, תשובה, תפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזלה. רבותינו אמרו, בשביל שאדם יעשה תשובה צריך צום כל ממון. נביא לכם, רבנו בעל הבן איש חי כותב, צום כל ממון עולה מספר הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. בדיוק, צום כל ממון עולה, אומר הבן איש חי,
הודו להשם כי טוב, כי הנה עולם חסדו. איזה, בזכות שלושה דברים אלה בשלמות, אז יש גאולה, אדם זוכה, נהיה בעל תשובה גמור, עושה גם צום, גם קול, זה תפילה, וגם צדקה, ממון, או נהפך להיות בעל תשובה, מתחרט על העבר, מקבל על העתיד, במשיח. לכן, הוא אומר, צום כל ממון, עולה הודו להשם כי טוב, כאילו לא חסדו, גם עולה משיחים. זה גם משיח בן דוד, גם משיח בן יוסף. ולכן, אומר הרב בן ישחי, צום כל ממון זה ראשי תיבות קמץ. כל ממון צום, ראשי תיבות. שזה ניקוד ספירת הכתר. אומר שבשלמותם תהיה הגאולה. נהיה מושפעים מאור הכתר. פלא פלאות, כך כותב רבנו יוסף חיים. אז לכן עכשיו זה ההזדמנות. שהיה כי תבוא אל הארץ, לפי שאדם רואה, הגמרא אומרת, במסכת מגילה, בסוף מסכת מגילה, שם הגמרא אומרת, תניא רבי שמעון בן אלעזר אומר, עזרא תיקן להם לישראל, שיהיו קוראים פרשת קללות שבתורת כהנים, קודם עצרת. ושבמשנה תורה עכשיו, מה שאנחנו נמצאים בדברים, קודם ראש השנה. מה הייתה מה? אמר רבייה, ביתם הריש לקיש כדי שתכלה שנה בקללותיה. פשט הגמרא, קבעו את זה קודם ראש השנה, שיכלו הקללות. תתחיל שנה חדשה בלי קללות. התוספות ריקשו, איך קוראים גם את פרשת האזינו לפני ראש השנה? הרי גם בה יש איזה קללות. אומר לו, אומר כשהוא רוצה שעם ישראל שבת אחת קודם ראש השנה יקראו פרשה שאין בה כללות, ככה בנחת. ולכן הוא לא הסמיך את הכללות ממש לראש השנה. אז יוצא שתקנת עזרה פרשת התוכחות יש בצח כללות, לא קוראים אותה בשנה האחרונה. למה? לסיים בדבר מתוק, שלא יהיה דבר כזה. אבל מה? בכל זאת אתם יודעים שרבותינו אמרו, ידי כשאדם אפילו יתחיה בזה כללה או איזה בעיה, הוא נשלם מה פרים שפתנו. אם הוא קורא את הכללות, כאילו כבר נתקיים בו הכללה, לא צריך יותר שיהיה, היא לא תבוא. בזה הוא כבר יוצא ידי חובה. ועכשיו זה הזמן, שאדם חודש אלול, כמו שאנחנו תמיד מדברים, כתוב בכל הספרים, זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו, צריך קודם לרקוד. נתן לנו ימי רחמים, שיורד רחמים, שפע של רחמים ורצון, מאת השם יתברך, נפתחים השמיים, ימי רחמים, ואדם חוזר בתשובה, מיד זה רץ, התשובה מתקבלת. לכן אמר דוד המלך בתהילים, כמו שאמר רבי מאיר מפרמשלן, הוא הביא את זה, הללוהו בטוף ומחול. הוא אומר, מה זה בטוף ומחול? הוא אומר, יש בחודש אלול עד כיפור, כל חודש אלול עד כיפור, כבר אמרנו את זה, 40 יום. 40 יום, יש כל יום 24 שעות. 24 שעות כפול 40 זה 960. 960 נחלק לשניים זה 480. 480 כמנהל פלונית, להכניע אותה. ועוד 480 זה 960. להכניע את הקליפה הזאת. לכן, הללו הוא בטוף. מה זה בטוף? תף פי, 480. בטוף. בטוף, בית, טוף. פעמיים טוף. פעמיים טוף, זה 960, זה השעות האלה. הוא מחול. ואז הקדוש ברוך הוא מוחל את העוונות. כמה, זה גדול, גדול, הדברים הללו. לכן צריך, כמו שכבר דיברנו, שעכשיו הזמן הזה כמה הוא יקר, ש-40 שעות הללו, מה הם עושים? הם בונים את הבן אדם לבריאה חדשה, את כל הרע הם מבטלים בו, מוציאים ממנו. למה יש 960 שעות? האדם יש בו 4 יסודות, יש רוח, מים, עפר, כל אחד מהם כלול מ-4. כלומר, אש, רוח, מים, עפר של אש, אש, רוח, מים, עפר של רוח, אש, רוח, מים, עפר של עפר,
וכן הלאה. אז אתה רואה, יש 4 כפול 4. 4 כפול 4 ייקח 16. היסודות של האדם עשויים מ-16 בחינות. אם אדם רוצה לבטל אצלו את הרע, צריך לבטל אותו לכל הפחות ב-60. 16 כפול 60, לבטל אותו ב-60 את ה-16 הזה. כפול 60, 490. 960. בדיוק ה-960 האלה של השעות. כמניין הלוגין שיש במקווה. 960 לוג שיש במקווה. כי כל לוג יש בו, יש 40 שעה. כל שעה 24 לוג. 24 לוג כפול 40 עוד פעם, 960. אז הנה, לבטל את הכוחות של היצר הרע, של הסיטרה, של היסודות, שיש לאדם איזה תכונות רעות, או איזה מידות רעות, אז בזה הוא מבטל אותם. עכשיו, לכן, זה ימים של הזדמנות. איך היה אומר ראש הישיבה? רבי עזרתי עליו השלום. גאון העולם היה. היה אומר, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. אומר, האדם יש לו הרבה מחשבות, איך הוא יזכה ביום הדין? איך? הוא יודע, מכף רגל ועד ראש אין בו מתום. מחשבות, מעשים, בעיות. איך אדם יתגבר על זה? איך? דה לך, יש כלל. עצת השם היא תקום, עצת. עצת, עבודה, שזה תפילה. העבודה זו תפילה. צדיק של עצת זה צדקה, תף זה תורה. כשאדם, או תשובה, ברגע הזה, תשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. מי אמר את זה? זה כתוב בתפילה שצידר רבי אמנון ממגנצה. תשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. זה פלא פלאות. שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כזה עצות טובות. אף אחד בעולם, כל הגויים, כל העולם, הם לא יודעים מה זה ראש השנה. הם לא יודעים מה זה חודש אלול. איך כותב הגר"א? הוא אומר, ימי רחמים ורצון שאין כמותם בעולם. חודש אלול זה חסד ורחמים. כתוב, עוד 40 יום ונינווה נהפכת. איך? כל הימים האלה זה חסד מאת השם. בואו נעשה תשובה, אומר, ותראו מה קורה. בפרט מקפה באלול, אומר, רק חסד, הערה גדולה. לכן, אתם צריכים להתעורר, לא ישן. מי שיותר קרוב לקדוש ברוך הוא, לומד תורה, עוד יותר, עוד יותר, התשובה שלו היא אחרת. איך היה אומר? אדם צריך להרגיש את האור של הימים האלה, לחיות אותם. איך אדם מרגיש את זה? מודד מוסר, משתדל. האיש, הבהמות, הם לא מרגישים. אדם שהוא יש לו לב, מרגיש. גוי הוא לא מרגיש. בהמה לא מרגשת. כמו זה אותו אחד, סוחר היה רוצה לעבור את הגבול, כך הביא הסבא מקנם. הוא אומר, סוחר אחד היה רוצה לעבור את הגבול. בשביל, הרבה סחורה היה לו. רוצה להעביר את זה בלי מכס, ככה יהיה לו רווחים, הון. אז הוא רצה לשכר עגלה, איזה אחד ממולח, שיודע לעבור את השבילים המיוחדים, להבריח את הגבול. והסוחר, שהוא השקיע הון עתק, הבטן שלו מתחיל לדפוק. כשזה מתחיל העגלה לנסוע, מתחיל הלב, מתחיל לרעוד. העגלון לא מפחד. למה? הוא אומר, מה יכול להיות? אחרי הרבה יחרימו לו את הסוס ואת העגלה. ויש לי פה רווח גדול, נקנה סוס חדש. אין בעיה. אבל בכל זאת, כשמגיעים לגבול, הוא גם מתחיל לרעוד. אבל הסוסים נחלן ולא מרגיש. אומר, זהו זה, הסוחר, זה דוגמת אדם שעובד את השם. כבר מתחילת חודש אלול, מתחיל לפחד, עושה חשבון נפש,
חושב על עצמו, איך יהיה, מה יהיה, איפה אנחנו הולכים עכשיו, למה הוא רואה? עכשיו בימים האלה אריה שאג מי לא יירא. הימים האלה הם שואגים. מי לא מפחד? איך הביא הרב שבט מוסר? זה כמו אחד, היה הולך בדרך, שומע שאגות אריה. אומר, איזה שאגות? אריה הזה רעב. מאיפה הוא? מתקרב לאיזה בור שם, רואה, וואו, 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 מסכן, אריה הזה בפנים, הראש שלו, כתפי מעלה, פותח את הלוע שלו. אוי ואבוי מי שיבוא לידיו. הוא מסתכן, אבל התחיל עם עוד. היה שם חול, וזה לא היה טוב הבור, והוא התחיל להידרדר, וואו, הוא צועק, מה היה עכשיו? נופל פתאום רע שם, איזה עשב חזק, איזה שורש שגדל, והתחיל לאחוז בו, ותופס בכל הכוחות שלו, שצועק לעזרה. הוא באמצע הבור, תלוי, אם הוא נופל, ישר לפה של האריה, לא יישאר ממנו אפילו עצמות, כי האריה הזה, והוא שואג, האריה, איזה פחד, פחדים, פחד פחדים. והנה, בא איזה אכברון אחד, חולדה, והיא מתחילה גם לקרסם לו את הברבינן, את הזה, את השורש הזה, וואי וואי, מה המצב של הבן אדם? אומר ככה, האדם צריך לדעת, האריה שואג, שלא ייכנס לפה שלו. עכשיו הזדמנות להינצל. אם הוא תחזק תשובה, מעשים טובים, אז הוא יכול לעלות. אם לא כן, ישר יבוא בן אדם משית לו חבל, והוא יעלה. אם לא, מה יהיה? יפול לפה הזה, אחר כך איפה נלך? איפה נבוא? מה יהיה איתנו? זה עכשיו. זה עכשיו צריך לדעת. עכשיו, ימי חודש שלו, זה הכנה. תשובה, כל זה תהליך. יש איך עצם הנכונות שאדם רוצה כבר לעשות תשובה, זה כבר מעלה גדולה, תדעו לכם. זה דבר פלא פלאות. כתוב, איפה אנחנו יודעים את זה? אדם אומר, לא, אני אמרנו, אני עושה, רק אדם אומר את זה, כבר פתח לו פתח, כבר בשמיים מסתכלים עליו אחרת. כשאדם אומר, ריבונו של עולם, אני מקבל עליי לעשות תשובה, זהו. עוד הוא לא עשה. הוא אומר, אני, נכון הדבר. ראינו אצל אליהו הנביא, כתוב, ויגש אליהו אל העם, ויאמר אליהם, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? אתם עם הנבחר? אתם נשמות קדושות? מה אתם פוסחים על שני הסעיפים? תלכו בדרך השם. אם הבעל, הבעל, אם ה... תראו, יורדת אש מן השמיים ותאכל את הקורבנות. אתם יודעים, עבודה זרה. מקטירים למולך, הולכים אחרי העבד, יצר הרע היה כזה. היום אנשים לא יודעים מה זה יצר הרע. איך אמרנו מנשה לאותו חכם בחלום? אמרנו, אם אתה היה לך יצר הרע שלי, ללכת לעבודה זרה, היית מקפל את הסמלה שלך ורץ. רץ, היית רץ. מה אתה מצחק עליי? מה אתה מדבר? היית רץ. אז אם ידעם, אמר להם, יחמי, מה אתם פוסחים? מה אתם הולכים אחרי יצר הרע? אם הבעל יעלה לכם, בסדר. אבל אם לא כן, הקדוש ברוך הוא יענה לכם, יוריד לכם אש מן השמיים. אש. היא תאכל את הקורבנות, מה אתם אומרים? אומרים לו, רק הקדוש ברוך הוא. אנחנו חוזרים בתשובה. אין מה לדבר. טוב. אמר קודם בבעל, בחדשה. הם שמו שמה, למטה, את זה שבנה את עירו, חיאל בית האלי. הוא אמר, אני אציט לכם, הכל שקר. הוא אומר, אני אעשה את האש, שתעלה אש. אבל אתם יודעים מה שקרה סופו. הם מקים בטופים, אבל בא נחש, הקיש אותו, מת שם, מסכן. הם מחכים, מחכים. אומר להם, אליהו נביא, אולי ישן למטה. תלכו לעורר אותו. אליהו יודע שהם, הוא יודע מה הם עושים.
אמר להם, אני יודע לא מה אתם השקר והכזב שלכם. אומר להם לכהני הבעל, הכל שקר. ועוד ממשיכים. יצר הרע. אחר כך אליהו, הנביא, פורס ידיו, ומתפלל להשם, ואז טיפול אש. השם, ירדה אש מן השם לשמיים, ואחלה הייתה. וכל העולם רואה. כולם רואים. אמרו, השם הוא האלוהים, השם הוא האלוהים. תראה דבר, יש בירושלמי, שכתוב, ירידת האש מן השמיים, הייתה בזכות הציבור. כך כתוב בגמרא, בתענית, בירושלמי. איך זה? כל המפרשים שואלים, איך? איזה זכות ציבור? הלו עדיין הם לא אמרו השם האלוקים וקיבלו עליהם תשובה. עוד לא ירד אש. כל העיקר ירידת האש הייתה בזכות הציבור. אלא זה העניין. אומר ברגע שהם עברו, אם ירד אש מן השמיים אנחנו נעבוד את השם, ואנחנו לא נפסח על שני הסעיפים, רק נלך בדרך השם אך ורק, כבר ההסכמה הזאת, עוד קודם שפרשו מעבודה זרה, כבר זה התחלה של תשובה. התחלה של תשובה. הנה, זה ראיה גדולה מאוד. ראיה גדולה. שאדם ברגע אחד, ברגע אחד הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא. רק הוא אומר, בונו של אדם, אני עושה, זהו. לא אמר רבי עם הזה, חטאתי, לא ידעתי כי אתה ניצב בקריטי בדרך, לא יכול לגרוע בו. לא יכול לגרוע בו. פדה פלאות. זה איך התשובה? בפיך ובלבביך לעשותה. זה הכל. איזה אוצר יש לנו. האוצר אצלנו. יש לנו אוצר כזה גדול. ננצל אותו. לא היה אותו מעשה ברב אייזיק. שהוא ראה בחלום שיש אוצר תחת איזה גשר. ומזה יכול להתעשר עושר גדול. שם היה צבא גדול על הגשר הזה, מסביב הגשר. הוא נסע רחוק, איפה יש הגשר הזה, שמרו לו בחלום. והוא רואה צבא, רואים אותו כל יום בא, והוא מנסה מה לעשות. הוא יודע, פה יש אוצר. טוב, ראה אותו מפקד יום יום, אומר, שמע, אתה מרגל? מה אתה עושה פה? אומר, לא, נגיד לך את האמת, אולי נהיה שותפים. יש פה תחת הגשר אוצר אדיר. ככה אמרו לי מהשמיים, בחלום. ואני רוצה פשוט לקחת את זה, אני לא מרגל. אמרנו, יש חלומות שווה לדבר לנו. אומר המפקד, אומר, למה אתה אומר כך? אומר, גם אני חלמתי בלילה, אמרו לי, בחלום, שיש אחד אייזיק. יש לו מתחת התנור, אומר, אחד האוצר. אז מה, אני אלך לאייזיק? מאיפה אני יודע מי זה אייזיק בייזיק? ואני אלך לאייזיק. הוא הבין את המסר שמהשמיים אומרים לו, זה אצלך בבית שלך. הוא יגלה לך איפה האוצר. ואז הוא בא לבית, איפה התנור, שם אש של התלהבות, חפר שם, מצא את האוצר. תשמע, האוצר הרוחני זה כבר בבית אצלנו. רק שאנחנו נגלה, תתחיל לעבוד. נתחיל לעבוד. יצר הרע הוא ערמומי גדול. יודע שאדם יכול לזכות לחיי העולם הבא, מה לא להיות. הוא עושה לבן אדם עבודה, הוא עושה לו את העבונות. כשהוא בא לרוצה שהוא יעשה עבון, עושה לו אותו פיצקלה. זה כלום, מה זה? אחרי שאדם עושה את העבון, מייאש אותו. אומר, אתה לחזור בתשובה עבון כזה? אתה לא יכול בעולם? הוא רוצה שישאר בלכלוך. הוא מנסה להכשיל בכל... אסור לשמוע לו. הוא ערמן. לא היה אחד, התיידד עם השטן. אני מעצר, ככה הגמרא אומרת, בבבא בתרא. אומר, הוא יצר רע, הוא מלאך המוות. התיידד איתו. עם מלאך המוות, לא יודע איך הוא זכה להתיידד עם מלאך המוות, אבל זה לא יעזור שום דבר. שמגיע הזמן, זה מגיע הזמן, אין פרוטקציות. אמר לו, תשמע, אני יודע שאין פרוטקציות, אבל דבר אחד אני מבקש ממך. לפני שאתה בא לקחת, כשיגיע הזמן,
אני רוצה שתגיד לי שאני אעשה תשובה. שלא, שאני אספיק, את תיקח את הנשמה לפני שאני אספיק להגיד בידוי. אמרנו, אני מסכים. אומר, תשבע לי, נשבע לו. היה שמח. אמר, עכשיו, אני יכול לעשות מה שבליבי, יבוא הזמן, אני אדע מתי, ואני אעשה תשובה. אומר, מה, אף פעם אתה חושב מלאך המוות לא יכול להרוג אותך? בסוף, הגיע הזמן להיפטר, מה עשה יצר הרע? תחפש לאיזה עני, כולו פצוע, חבול, מחובל, זף דם, מוגלות, שכב על הדרך, ורואים שהוא עותמן יוצא את הנשמה שלו. זה עבר. בוחד, הוא פרחידק, תעשה איתי בידוי, תעשה איתי בידוי. הוא הבטיח לו, שלפני שהוא ימות יעשה בידוי. תעשה איתי בידוי. טוב. הוא אמר לו, אין בעיה. תגיד, אנא השם, אנא השם, חטאתי, עמיתי. אשמנו, בגענו, ביי. אמר, עכשיו באתי, עשית בידוי, אה? זה בוא אליי. תפס אותו. ארמן! זה אין. ובכל זאת, אדם אף פעם לא התייאש. מה עשה? מה הולך? מה נהיה? יצר הרע? הוא רוצה לייאש. אין ייאוש. איך אמרו? ייאוש שלא מדעת. אין ייאושים. אדם עשה, המשיך. לא היה, תראו, יהודה, בנו של יעקב אבינו, הציע להם למכור את יוסף לישמעאלים. זה כך גזרה מן השמיים. כשניגשו לאבא יעקב, ראו איך הוא קורא את הסמלה שלו. איזה בחיור, איזה הורדות מעור. כי ישב יתאבל על בני ימים רבים. איזה, איזה דמעור. כולם אמרו ליהודה, איך עשית דבר כזה? איך? אנחנו שומעים לך, אתה מלך שלנו. אנחנו מורידים אותך מהגדולה שלך. אתה לא תהיה מלך, ואתה. ויאשו אותו, הוא... הם חושבים לייאש אותו, אין להתייאש. מה עשה יהודה? באותו זמן. הלך להתחתן. הוא אומר, מי שמתחתן, מחלים בו כל העוונות. ואת האיש הדולמי, הוא שמו חילה, וירשם יהודה, איש, שמו, בת איש, כנעני ושמה שוע, וכך יאללה, וכנה, לקח אותה, התחתן. הביא ממנה את המשיח, הביא ממנה. מי שהביא את המשיח, הוא עסוק בשלו, כדי שבחו יש לו חשבונות, לא מתייאש. לא הגמרא אומרת, בירושלמי, שהיה רבי יוחנן וריש לקיש, היו מתרחצים בנהר. הלכו, סליחה, הלכו להתרחץ בחמץ וריה. היו צריכים בשביל הרפואה שלהם חמץ וריה. הלכו לחמץ וריה. הגמרא אומרת, כשבאו להיכנס, היה שם איזה עני אחד. אמר להם, דחינה, אני צריך כסף, רוצה לאכול. אמרו לו, תראה, עכשיו הכסף לא איתנו, אנחנו ניכנס למרחץ, נצא, נלך לבית, נביא איתנו כסף, ניתן לך אוכל מה שאתה רוצה. כסף הכל. טוב, הם נכנסו. עשו כל מה שהם צריכים שמה, יצאו, ראו אותו מת. מה אומר רבי יוחנן? טוב, מה נעשה? עכשיו לא מתייאשים. אומר, טוב, לא זכינו במצווה הראשונה, נזכה במצווה הבאה. מה המצווה הבאה? בוא נטפל בו. נעשה לו רחצה. נקבור אותו. ונעשה כל מה שצריך. עכשיו הם לוקחים אותו, לעשות לו את הטהרה, לרחוץ אותו. מה הם רואים? גמרא אומרת, יש לו על הבטן שלו קשור 600 דינר זהב. זה שווה כמו היום כמה מיליונים יש לו.
זה קבצן אבו כמוני. יש לו 600 דינר זהב, קשור לו. אם היה מתייאשו, איזה עצבות היו נכנסים. לא אומרים בואו לעשות מצווה. אה, בסדר, אדם קרה. נגמר, עכשיו תתחיל תשובה. תתחיל חדש. זה סוף העולם. זה מלמדים אותנו רבותינו. ניקרא, יש בעיה. תמשיך. אז מה, חרב על העולם? נגמר? לא. צריך לדעת. יצר הרע, הוא רוצה להיאש. אין להתייאש. אין. בעולם אין דבר כזה. אנחנו צריכים חזק חזק. בדיוק עכשיו, פרשה הזאת, היא מדברת על מצוות הביקורים. אדם, זה בא ללמד אותנו דבר גדול. איך התורה מצווה אותנו להביא ביקורים. אבל מה זה בא? היה אומר ראש הישיבה, כל העיקר זה בא שאדם ישבור את התאווה שלו. יהיה לו הכנעה להשם. ככה זה. מה פירוש? אתה יודע, אדם כשהוא מגדל בגינה שלו, בפרדס שלו, הוא לוקח, שם, רואה, וואו, וואו, איזה ברכה, איזה רימון. מה זה יציב? מה זה הקדוש ברוך הוא? איזה ענבים, מה זה אשכולות? אז את הראשון, הוא שם לו, אומרים לו, אתה לא יכול לאכול את זה. כל דבר ראשון, נולד לך בן בכור, אתה לא יכול לקחת אותו. זה של הכהן. יש לך פרי ראשון, לא שלך. דבר ראשון, לא שלך. כל דבר הכי טוב הראשון, לא שלך. למה? שאדם מתגבר על התאוות שלו. אדם חיכה שנה שלמה, לא שלך. חביב עליו, זה שלו. לא. קודם כל, למה זה צריך לדעת. התאווה מוציאה את האדם מן העולם. לא הגמרא אומרת, זה מוסר גדול לפני ראש השנה בחודש אלול. למה אחד הדברים הגדולים שהם מפריעים לבן אדם להתקדם, זה התאוות. אם זה כל מיני תאוות, יש אדם רודף אחרי תאוות ממון. יש אדם, יש לו תאווה גדולה של אכילה. כל אדם עם התאווה שלו, שם יצילנו. אבל מה? אדם צריך להתגבר, להתגבר. שזהו בן אדם, כשהוא נתן, אדם לא מלאך, יש מלכו מלאכים, אין להם יצר הרע. יש הרבה מלאכים, אנחנו בני אדם, הכוח שלנו, שאנחנו מתגברים על היצר הרע, מתגברים, זה הכוח. זה הזכות, להתגבר על יצר הרע. לא לתת לו למשול בנו, לא לתת לו למשול בנו. תאווה לא תמשול בנו. אתה יודע, הגמרא אומרת, חמרה דפרגיותה, זה מקום ששם היה יין משובח, בימה דדוי מסית, זה מים מלוכים טובים לרחיצה, כי פיחו 10 השבטים. למה? הם היו במקום, איזה יין, איזה נהרות, רפואות, תענוגות. היו שם מתרחצים, יש כסף לרוב, יש נהרות, מעדנים את הגוף, יש לשתות ינות, אדם פרופסור, מה זה? קיפחו 10 השבטים, מה זה קיפחו? הוציא אותם מן העולם, לא למדו תורה, לא הלכו בדרך השם. פעם אחת, רבי אלעזר בן ערך, המשך הבטריו, הגיע לשם, היה בריח, מה זה יין? מה זה נערות? אתה יודע, זה כשאדם תואם את זה, ואתם יודעים מה זה רבי אלעזר בן ערך, הגמרא אומרת, היה שקול כנגד כל חכמי ישראל, אבות, פרק ב', חולשה רגעית, תענוגות. הרי איך הגמרא אומרת, 5 תלמידים היו לרבן יוחנן בן זכאי, רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי יהושע בן חנניה, רבי יוסי הכהן, רבי שמעון בן נתנאל, רבי אלעזר בן ערך. הוא היה מנה שבחן, רבי אלעזר בן ערך כמעיין המתגבר. והוא, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים אחד, רבי אלעזר בן ערך בכף מאזניים שנייה, מכריע את כולם. לא רק זה. היה, הגמרא אומרת בחגיגה, מעשה ברבן יוחנן בן זכאי, היה רוכב על החמור. ורבי אלעזר בן ערך היה,
אומר לו, תשנה לי פרק אחד במעשה מרכבה, תלמד סודות התורה. ירד מן החמור, ירדה אש מן השמיים אצל רבי אלעזר בן ערך. אש! בכל זאת הגמרא אומרת, הוא היה שם חצי שנה. כשחזר, השכח את התורה. לקרוא, החודש הזה לכם, קרא החרש היה ליבם. למה? יש בזה טעם גם כן, למה יש קליפה שהיא משכחת את הלימוד של תלמידי החכמים. לכן, ויש לה איתה תר החיילות, 605 חיילות. וכתוב על מצח, על המצח של משיח בן דוד, אותיות כדת לבטל אותה. וזה החודש הזה לכם, זה האותיות, הקרא, החרש היה ליבם, זה הפך אותם לאותיות ריב. חרש היה ליבם. במקום האותיות הדלת והזין והטף של החודש הזה לכם, נהפכו לאותיות רש י' ב' ריב. החרש היה ליבם, החרש היה ליבם, בדיוק עולה 605. כמניין, תר החיילות שלו, שהם משכיחים את הלימוד. והחודש הזה לכם, זה עולה 425, כמניין, זה כתוב על, על מצחו של משיח בן דוד, כדת, שם כדת, לבטל את הקליפה הזאת. אבל אחר כך הוא חזר. אין לו אין יוש. טעה לרגע, חזר. אבל יש, הגמרא אומרת בסנהדרין, מה זה תאווה? היה שבנה הסופר בזמן חזקיהו המלך. היה הגמרא אומר, דורש 13 רבבות. כל רבבה זה 10,000 איש. כשהוא נותן תורה, 130,000 איש. חזקיהו המלך היה דורש ב-11 רבבות. הוא עוד 20,000. 13 רבבתה. 130,000. הוא 110,000. כשבא סנחריב, הוא אמר לי, יקנע לסנחריב. חזקיהו המלך אומר לו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא יקנע. אל תליך טעם שולל. הוא אומר, לא, אני אומר, כן יקנע. וקשר עם סנחריב, ואמר לו, אנחנו יוצאים לקראתך. שלח לו חץ עם מכתב לסנחריב מאחורי החומות. אמר לו, שבנה הסופר בסיעתו, כל ה-130,000 איתי פה. כולנו באים לקראתך. אמר, תפדל. אמר להם, תפתחו לי את השאר, יפתחו לו. אבל, הוא יצא, באו לצאת השאר, בא מלאך דחף אותם, סגר את השערים. משהו אין פתוח. הם טועים אחריו. אומר לו, חסר חיר, איפה כולם? אומר, אין, הם פה בשער. אין מצלמות אז. מה זה בשער? אתה מצחק? שעה, שעתיים, שלוש, ארבע, מחכה, לא בא. תפסו אותו, נקבו בעקבה, בגמרא אומרת. ברגליים, בעקביים שלו, השליחינו חוטי ברזן, קשרו אותו לזנבות הסוסים, בדהר בהרים, ועשה אותו חתכות חתכות. הגמרא אומרת, איך זה? למה? הגמרא אומרת, שיבנה בעל תאווה היה. וואי, וואי, וואי. תאוות. תאוות! בעל תאווה היה. זה מה שגורם, שאדם הולך חס ושלום, חס ושלום. אחרי הממון, אחרי התאוות, האכילות, והיין, וכל השטויות והאבלים. יש יותר טוב, תעמו, הוא כי טוב השם. שהאדם הולך בדרכי השם יתברך, אין. לכן, זה לא דבר פשוט. צריכים אנחנו לקח את עצמנו חזק. לידיים. עכשיו זה הזדמנות גדולה. יש לנו כבר 13 יום. כבר אנחנו בחודש אלול. כמעט כבר חצי חודש. איך אדם יכין את עצמו לנצל את הזמן שאדם ידע לו שאם לא עכשיו אימתי, עכשיו זה יום השוק.
אדם עכשיו יכול לעשות מה? להרוויח את כל השנה, את כל החיים שלו עכשיו. ראינו מה שהיה שנה שעברה, ניקח את עצמנו לידיים, נעשה תשובה, נלך בדרך השם, והקדוש ברוך הוא איתנו בעזרת השם. לא אם נעטוב, נהולכים בתמים. שבו יעזור. עכשיו יש כמה דברים שאנחנו אמרנו שצריך לעשות אותם. צריך כל יום ויום שאדם יקרא קפיטל תהילים, יקרא מזמורי תהילים. למה? אז יכין את עצמו בתשובה. איך הוא קם כל יום מוקדם, איך הוא עושה סליחות, איך הוא בוכה על האבונות. יעשה כל יום. גם כל יום, כמו שאמרנו, כל שבוע, במשך השבוע יגמור כל התהילים. בשבת, אם יכול, עוד הפעם תהילים. יוצא לו כל שבוע פעמיים תהילים. תיקוני הזוהר. תיקוני הזוהר, לא לעזוב. לעשות לפי הסדר, כפי שצריך. תיקוני הזוהר, בעזרת השם. גם, לא רק תיקוני הזוהר, שאדם יעשה כל יום חשבון נפש. גם להכין את עצמנו לפדיון נפש. שכותב על זה, לכן יש לכם פה מעטפו. אפשר לקחת, לבוא שבוע הבא. מה לעשות? מה הוא כותב? מי שעושה את הפדיון שאני אומר לו, על הסדר שאני אומר לו, בערב ראש השנה, ויחזרו על זה בערב כיפור, מובטח לו שישנים שנתו. ולא משנה כמה כסף שמים. העיקר שנעשה, זה להתחבר כל עם ישראל בלב אחד. אז לכן, כמה שיותר אנשים, וכל הכסף הזה, אומר הרב, חלק אותו לחג הסוכות. ואנחנו ככה עושים פה. פה באים יותר מ-500 אברכים בסוכות. כל יום! מחלקים להם מנה גדולה. זה הכסף הזה, זה לא מספיק. אנחנו לוקחים כספים גדולים. אבל זה זכות גדול. אז בעזרת השם, כל אחד שמי שיש לו בית הכנסת, ייקח לכל החברים שלו בית הכנסת. זה לא משנה כמה כסף נשים. שעשו. לכתוב את כל השמות של המשפחה. בעזרת השם, שיהיה לכולם שנה טובה ומבורכת, טיבה וחתימה טובה, וישועה גדולה, כשברכו, יטע בלבנו אהבתו ויראתו, שנלך נעשה רצונו. נברך כל המאזינים. דרך הלוויין, דרך רדיו מורשת, דרך רדיו קול ברמה, דרך ערוץ 2000, מקדל מה יברך ידכון, זכה ידכון, שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, בישועה גדולה, בתשובה שלמה, כן יהי רצון ונאמר אמן.